קיבלת המלצה לבצע קוניזציה, ומישהו ידאיג אותך שהמשמעות היא שיש לך סרטן צוואר הרחם, אז התשובה היא לא. קוניזציה היא פעולה כירורגית קטנה, שבה אנחנו מסירים מקטע מרקמת הצוואר בצורה של חרוט, של קונוס, מכאן השם, מהאזור בצוואר הרחם שבו עלולים להתפתח שינויים טרום סרטניים. אנחנו מסירים את הרקמה ושולחים אותה לבדיקה פתולוגית כדי לאשר או לשלול אם יש ממצא טרום סרטני בצוואר. אנחנו מבצעים קוניזציה בנסיבות שקשורות בשני מצבים. האחד זה כפעולה הבחנתית. למשל, כחלק מהבירור של בדיקת פאפ שחזרה עם תשובה שבה עולה חשד לקיום מצב טרום סרטני. או כפעולה הבחנתית אחרת, כהמשך לביופסיה שבוצע בדרך כלל במהלך קולפוסקופיה, והתשובה התקבלה כממצא טרום סרטני. אז יש צורך לבצע קוניזציה להמשך הבירור. קוניזציה יכולה להתבצע במצב נוסף כפעולה טיפולית. למשל, קוניזציה היא הטיפול המתאים להבחנה קיימת כבר של מצב טרום סרטני, במקרים מאוד מאוד מסוימים, אפילו לטפל בסרטן צוואר הרחם, סרטן פולשני, אם הוא נמצא בשלב מאוד מאוד מוקדם, בשלב מיקרופולשני. הפעולה מתבצעת בעזרת לולאה חשמלית, שדרכה אנחנו עושים את הסרת הרקמה מצוואר הרחם, הרקמה עם הפוטנציאל לקיום ממצא טרום סרטני. הקונוס הזה שמוסר נשלח למעבדה הפתולוגית. הפעולה יכולה להתבצע בשני אופנים, בהרדמה מקומית במסגרת של המרפאה, או בהרדמה כללית בחדר ניתוח, בדרך כלל באשפוז יום. ההחלטה אם בהרדמה כזאת או אחרת תלויה בשיקול של הרופא המטפל ובהעדפות של המטופלת. במהלך הפעולה, אם היא מבוצעת בהרדמה מקומית, עלול להיות מצב שתחושי אי נעימות מסוימת שקשורה בפעולה עצמה. בדרך כלל לא יהיו שום תופעות במהלך הפעולה עצמה. אחרי הפעולה, אנחנו מצפים ב-24 שעות הראשונות להפרשה דמית, לכאבים בעוצמה של וסת שנובעים מהתכווצויות של הרחם, ובדרך כלל תרופות מהסוג של אדוויל, אדקס, נרוצין, נקסין, מספקות בהחלט לשיקוך הכאבים. לאחר מכן, ההחלמה צפויה למשך מספר שבועות, שבהם את חופשייה לעשות כל דבר, למעט ההמלצה שלנו להימנע משימוש בטמפונים ובקיום יחסי מין, כי צפויה הפרשה דמית למשך אותו חודש. את אותו קונוס שאנחנו מסירים מצוואר הרחם, אנחנו שולחים למעבדה הפתולוגית. כדאי שתתאמי עם הרופא המטפל שלך את הדרך שבה תקבלי את התשובה, את המועד שתקבלי את התשובה, ואת ההסברים על משמעות התשובה, אם יש צורך בהמשך בירור או מעקב, לשם הולכת הבדיקה. ברוב הגדול של המקרים אין סיבוכים לפעולה. ובכל זאת צריך להסביר שבטווח הקצר יכול להיות דימום מוגבר. בדרך כלל יופיע שבוע, שבועיים הראשונים אחרי הפעולה. במצב של דימום מוגבר כדאי להיבדק על ידי הרופא המטפל, כי לעתים יש צורך לבצע פעולה קטנה מסוימת לעצירת הדימום המוגבר. בטווח הארוך צריך לדעת שאצל חלק קטן מהאנשים יש סיכון מוגבר לאי ספיקה של צוואר הרחם שמשפיעה על ההיריון העתידי, שמשמעותו הפלה מאוחרת או ירידת מים מוקדמת, ולכן נדרש מעקב לנושא הזה במהלך ההיריון.